של 5 מעיינות. טוב, ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח, וריח משקר שלך, וכך אותך אני זוכר. גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם. אתה מושכת בשביל שתדע לך. מצאנו פה ביצה בקן. זה לא נראה כל כך כמו ביצה, אבל זה זה לא ביצה. ראינו עד היום. יש משהו לא מזוהה. צחוק מאיר את השמיים. היא אמרה שזו הדרך הארוכה, כאילו יכולנו לבחור דרך כן, ארוכה. כן, כן. אנחנו בדרך הארוכה. נחל. בארץ יש רק נהר ירדן. השאר זה נחלים. רוצה לתת לי יד בשבילי או בשבילי? קשה לשמוח. מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. יש לה אפרוחים. טוב, אז בתחילת הדרך ראינו שלט שאומר שהמסלול הזה הוא 4.5 קילומטר, ואנחנו הולכים כבר 7 לפחות, ואין לנו מושג איפה, וזה לא כמו קק"ל נגיד בארץ שיש סימונים, הכל בו, כלום לא מסומן. ראינו כל מיני חיות, צנאים ותרנגולי בר ואפרוחים וזה ממש נחמד, אבל אנחנו אמורים להגיע לאגמים באיזשהו שלב ולסיים את הטיול כבר יום שישי, אמרתי לכם. יש לנו בישולים לעשות לשבת. אז כן, אלוהים יודע מתי נסיים את הטיול הזה. הגענו לאחד האגמים שהחיינו. אחבק אותך ויחד ננצח במשחק. זה אגם מספר 5 מתוך 5 המעיינות האגמים. זה לא השאלה, אבל לא, היא ביצעה אוקיי. ים של דמעות ושתי דמעות. נכון נרד יותר. הנה, הם עבור שמאלה מים. בציוד לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. תראו מה מצאנו. הקסם שבלב, נשכח את הכאב.
כן, כן. זה האוטו. חיים יפים כל כך. ברור. טוב, אנחנו אחרי המסלול הזה שסיפרתי לכם עליו, חזרנו לעיר ג'ספר, שהיה המלון שלנו פה יומיים, ואנחנו עוד פעם כאילו פה באנו לקנות גלידה ולעבור כזה בבית מרקחת כי אנחנו צריכים משהו. הוא די רחוק, עכשיו הוא הולך. אני רואה אותה. תסתכל עלינו. עוד רגע ובינתיים נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. פה אנחנו מעבירים את השבת ואת תשעה באב, את ההתחלה שלו מתחת למאונט פירמיד, זה הדבר הזה. אנחנו קרובים מאוד לאגם פירמיד, נמצא מתחתנו. טוב, הגענו למלון שלנו, הוא נקרא פירמיד לייק. ככה זה נראה. זה החדר שלנו, שם פתוח. 68. ככה זה נראה מבפנים. אלה המיטות, מראה, מקרר, שירותים, ארון, בלגן שלנו כבר. יש כאן טלוויזיה ואת התנור. ממש יפה פה. אז הכנו אורז ופירה ופתיתים ותפוחי אדמה ונקניקיות.
נמשך והחיים יפים כל כך. אסתכל מתוך עיניו, אחבק אותך ויחד ננצח במשחק. בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. עם הקסם שבלב, נשכח את הכאב, רק עוד רגע ובינתיים נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. עוד רגע ובינתיים נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. נזכור שהמשחק נמשך. יש טיפות גשם על השימישה והסרט שלה והצל אותו. אני לא רוצה לדרוס אותו, זה חייב לעמוד. אנחנו כזה אלגנטי, זאת חייב ממש אלגנטי. מה עם זום? מה עם זום? לא לפתוח את החלון. מה זה נדלטף את המצלמה? כאן הייתה השרפה. כאן הייתה השרפה. תיזהר על האוטו הזה. ונוסעים כאן מקסימום 40 כתוב. סגרו את האזור. יש כאן איזה תצפיץ שזה סגור. ממש מבריק. איפה שהם עושים שירותים חייבים להיות כל תצפיץ. אבל זה אפר, נכון? זה לא שלג. חשבתי בכלל שזה כן שלג. זה לא שלג. זה אפר מהשרפה? זה חתיכת לג. פה יש חניה. לא, זה הנה, קבעים, אנשים אבא. ירדו. זה קבעים עם קסדות. זה גם הנעלם. בקיץ הוא מתשבש לגמרי. זה לפי לך בבת מלמעלה. וכל הקבעים האלה יכולת לצלם. למה זה בוהק? זה פשוט סלע חסום? אני חושב שהוא גם רטוב. כן. זה אגב שכונות הייתה מאוד. זה שאסור לעצור 9.5 קילומטר זה גזירה חדשה? כן. בגלל השרפה. והחיים יפים כל כך.
משהו, לא חשוב עכשיו. ויש כאן מים. אתה רוצה לשים אותנו? אמרת ערב. לא. אז לא מסתדר. גם מיילין. ככה יפה או לא? אז אתה? Dad, I'm a pirate, look. אולי אתה יכול כאילו משם ולתפוס את כדור בעדה. לא, צד שני, עם כבר יאיר. צד שני? זה יכול ש... שנכון. סתם חיוך ללא סיבה טוב ימים של אהבה שיר ישן לאור ירח וריח משקר שלך וכך אותך אני זוכר גל שוטף את העולם חום הולך ונעלם צחוק מאיר את השמיים מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך והגולות האלה הגדולות במקרר, ראית הם מסמך כשרות? וואו, לא אדמות. לא רק כלום, סליחים. שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך